תרגול דמיון מודרך כיפת אור. נמצא לנו מקום נוח שנעים לנו לשבת בו. אם זה מרגיש בנוח, נעצום את העיניים. ניקח 3 נשימות עמוקות ללב. עם כל נשימה נרגיש את הלב שלנו נרגע, מתרחב, פועם בצורה טובה יותר. נרגיש שמעלינו מופיע כדור יפהפה של אור. הכדור הזה מכיל בתוכו אנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי, ביטחון, הגנה, אמונה, תקווה, נחמה, חיבור, וכל מה שהיינו שמחות ושמחים שיהיה בכדור, כל מה שמרגיש לנו שכדאי שיהיה בכדור. נרגיש את הכדור נפתח מעלינו לכיפת אור שעוטפת אותנו, שמגנה עלינו. נרגיש אותה מסביב לכל הגוף שלנו. ממש נראה את האביב נוצץ סביבנו, ונרגיש את התחושה של להיות עטופה באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. נרגיש את הגוף שלנו נשטף באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי, שכל תא ותא בגוף נשטף באנרגיה הזאת. נראה איך זה מרגיש. בואו ניקח עוד 3 נשימות עמוקות, ונרגיש איך זה מרגיש שכל תא ותא בגוף נשטפים באנרגיה של אור ואהבה ללא תנאי. נרגיש את הלב שלנו נשטף באנרגיה ומקבל ריפוי. ועכשיו נרגיש את כיפת האור שלנו מתרחבת, מגינה על כל מי שנמצא איתנו פה בחדר, בבית, בשכונה, בעיר, על החברים שלנו, על המשפחה שלנו, על כל מי שאנחנו חושבים וחושבות עליו כרגע. ניקח עוד נשימה עמוקה ללב, ונרגיש שבכל שאיפה אנחנו נושמים ללב את האוויר המואר והנוצץ שמקיף אותנו. כשאנחנו נושפות, נרגיש את כל הרגשות שהלב שלנו רוצה לשחרר. משתחררים. כל הפחד, הלחץ, הכעס, הכאב. נודה לרגשות ששירתו אותנו, ונזכור שהלב שלנו הוא לא מחסן, והרגשות רק עוברות דרכו. ננשום באיטיות, ונוציא אוויר במהירות. ונראה את הרגשות יוצאים לתוך האור שמקיף אותנו, והופכות לאור בעצמן. ננשום באיטיות, וכשאנחנו מוציאים אוויר ממש בנשימה מהירה. ברגע שנשפנו החוצה, כל הרגשות הופכות לאור בעצמן. נשים יד על הלב ויד על הבטן. קח 3 נשימות עמוקות. נגיד תודה ללב שלנו. נרגיש את הרגליים שלנו על הקרקע. נרגיש את החיבור לאדמה שמתחתנו, שאנחנו בכאן ועכשיו. ונרגיש שגם שאנחנו מחוברות לקרקע, לכאן, לעכשיו, כיפת האור עדיין סביבנו, מגינה עלינו ועוטפת אותנו ככל שנרצה. ונרגיש איך זה מרגיש עכשיו בלב ובגוף. אפשר להמשיך ולהישאר כך, אפשר גם לפתוח עיניים לאט לאט, ולהרגיש שאנחנו פה ועדיין מוגנים ומוגנות. תודה רבה, ושיהיה המשך יום או ערב נפלא.